בואי תספרי לי מה אנחנו עושים פה בעצם היום. אנחנו במרכז המבקרים של ידיעות אחרונות. יש איזה מין מפגש כזה עם כל הבנות שקנו את הערכה. הכנו כזה מצגת, כל מיני דברים מגניבים ושאלות ותשובות, לדבר קצת עם הבנות, לספר להם על כל התהליך ובכלל כזה על החיים המאוד מעניינים שאני חיה, באמת מרתק. אז באמת את ממש עסוקה בזמן האחרון, וזה משהו קצת שונה, את לא רגילה לעשות את זה בדרך כלל. מה, להיות עסוקה? לא, לעמוד מול אנשים ולהרצות ולהכין מצגת. אני אגיד לך סוד, לא אני הכנתי את המצגת, זה סוד, אבל אני אציג אותה בנאמנות. כן, האמת שזה כיף, אני מאוד מאוד אוהבת את המפגש בסוף עם הקהל, כי את יודעת, כאילו יש איזה מין אינסטגרם וזה, ורק סלפי ורק סלפי, ואני אוהבת את המפגש עם הבנות, עם לדבר, עם כאילו לדבר, לתקשר, אני אוהבת תקשורת עם בני אדם, וזה כיף שיש את ההזדמנות הזאת לשמוע מה הן אוהבות, מה הן לא אוהבות, ובכלל על החיים, כאילו לספר חוויות. זה מרגיש לך להיות כזה סוג של מורה או... ממש לא, אני מקווה שאני לא בשלב הזה עדיין, אמנם יש לי הולדת מחר ואני גדלה, אבל אני כזה עדיין כזה בצעירות, אני לא מהאנשים שאומרים כזה, אוי, אני זקנה. אז לא מורה, אבל אולי מנטורית? תשמעי, אני כאילו משתדלת לא לקחת על עצמי את הטייטל הזה של האחריות, שכל אחד כזה יעשה מה שטוב לו, לא הייתי רוצה לקחת אחריות של עשרות ילדים אחריי. אני משתדלת קצת לעמוד, נוכל להתכחש לעובדה שיש ילדים ש... מסתכלים ועושים כמוני, אז אני משתדלת לעשות את הדברים הנכונים. זה הצבע השיער האמיתי שלי. כן. טיפ, טיפ ממני, אל תצבעו את השיער לעולם. לעולם, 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 לעולם. את קוראת דברים שכותבים עלייך, שמסקרים עלייך? אני קוראת כתבות שמתפרסמות, שאני מתראיינת. טוקבקים אני לא קוראת. בכלל לא? גם באינסטגרם? גם באינסטגרם. כן, זה מונע כאבי ראש מיותרים, אני מניחה. אני פשוט מאוד רגישה, ואני יודעת שאני לא באמת אצליח להתמודד עם דברים. תראי, מה זה להצליח להתמודד? פשוט אני לא רוצה, כאילו, למה לי לקרוא דברים לא טובים? למה בעצם? יש חוויה מאוד חיובית שזכורה לך דווקא ממפגש עם תקשורת? בטח, תשמעי, בגדול, כאילו, אני מגיעה לסיטואציות האלה מוכנה, ואני יודעת שזה חלק מהעבודה. מתכוננת בבית? מה את הולכת להגיד? איזה פוזה את הולכת לעשות לצלמים באירוע? פה זה לא, אבל פעם הייתי לא עושה עבודה בבית, אבל משתדלת להגיע מאוד מאוד מרוכזת. היום אני כבר קצת יותר משוחררת. פשוט מקשיבה למה ששואלים אותי ועונה. יש הבדל בין איך שהתייחסו אלייך או סיקרו אותך לפני כמה שנים לאיך שמסקרים אותך היום? אני מניחה שיש הבדל בין שאת כזה הפעמים הראשונות, כשהמון אנשים גם בכלל לא הכירו אותי. הייתי יכולה להיכנס לאירועים ואף צלם בכלל לא היה מסתכל. אז יש קצת הבדל, אבל כן, זה לא איזה משהו שמשפיע מאוד.